צהריים טובים. למדינת ישראל אסור לקבל את הפסקת האש בין ארצות הברית לאיראן. אנחנו חייבים לפעול מתוך תודעה ברורה ובלתי מתפשרת. ביטחון אזרחי מדינת ישראל מעל הכל. מדינה ריבונית אינה קבלן ביצוע של שום מעצמה. היא אינה מחויבת להסכמים שסותמים את הגולל על היכולת שלה להגן על העם שלה. מול איומים קיומיים אסור לנו לפעול מתוך לחץ חיצוני, אלא מתוך צו המצפון שלנו. כשם שאדם מחויב לעשות את מה שהוא נדרש כדי להגן על הבית שלו, מדינת ישראל מחויבת לעשות הכל כדי להגן על אזרחיה. ההיסטוריה מלמדת אותנו שהוא כואב בכל פעם שבחרנו בנתיב של דחיית הכרעה או הסתמכות על שקט מדומה, קיבלנו עוד יותר טרור ועוד יותר טרור ועוד יותר טרור. אני מבהיר באופן חד משמעי. ראש ממשלתנו היקר, התקופה של סבבי הלחימה האינסופיים הסתיימה. לא בעזה, לא בלבנון, לא מול איראן. אני דורש מראש הממשלה לאפשר לחיילי צה"ל להמשיך להגן על עצמם ועל מדינת ישראל. אנחנו חייבים להמשיך להרוס את הבתים בדרום לבנון. חייבים להמשיך להרחיק את התושבים בדרום לבנון. חייבים להמשיך לחסל מחבלי חיזבאללה בלבנון. כל שבר או רחפן, כל טיל, כל ירייה שמשוגרת שנורית לעברנו, אנחנו צריכים להגיב עליה באופן חד משמעי, וכן, גם להגיב בדחיה. ירי על מדינת ישראל כמוהו כהכרזת מלחמה לכל דבר ועניין. במלחמה, כמו במלחמה, חותרים להכרעה. הוכחנו הלכה למעשה כי כאשר נוצרת הזדמנות ביטחונית, חובתנו המוסרית היא להשלים את המשימה האטומה. עצירה באמצע הדרך איננה אופציה. אנחנו מוקירים, מעריכים את הידידות עם הנשיא טראמפ, אוהבים אותו מאוד, מעריכים את הברית העמוקה בין ארצות הברית לישראל, אבל עם זאת, האחריות הישירה לביטחון מדינת ישראל היא על ממשלת ישראל ורק על ממשלת ישראל. ישראל חייבת לשמור על חופש פעולה מלא. ישראל חייבת לשמור על אופציה. ישראל חייבת לשמור על היכולת שלה להגן על עצמה בכל מקום ובכל שלב. ראש ממשלתנו היקר בנימין נתניהו, ברגעים כאלה נבחנת המנהיגות שלך. ההיסטוריה לעולם לא תזכור את מי שחיפש שקט מזויף, אלא רק מי שהעז להבטיח את ביטחון תושבי המדינה שלו. עם ישראל חזר לארצו כדי לחיות בביטחון, בחירות ובגאווה. אנחנו חייבים להמשיך לפעול בלבנון, אנחנו חייבים להמשיך להיות עצמאיים, אנחנו אוהבים את הנשיא טראמפ, אבל אנחנו לא מקבלים את ההסכם שהוא חתם עליו, וחייבים להמשיך בדרך שלנו. להמשיך לפעול גם בניגוד לעמדה של ארצות הברית. כן, אנחנו מדינה עצמאית, ואנחנו לא יכולים להפסיק להרוס בתים בדרום לבנון, לא יכולים להפסיק לא לתת לאוכלוסייה בדרום לבנון לחזור. זה מסכן את החיילים שלנו, זה מסכן את התושבים שלנו. אסור לנו לתת להם לחזור לגבולות, לחזור למה שהיה לפני השביעי לעשירי, ואנחנו חייבים להמשיך לשלוט בשטח, גם בניגוד לדעתו של הנשיא טראמפ. אני חושב שראש הממשלה מבין מצוין שאין לנו אופציה אחרת. אין לנו אופציה לא להגיב, אין לנו אופציה לכבול את הידיים של החיילים שלנו והלוחמים שלנו, אין לנו אופציה לסגת מהשטח, ואני חושב שראש הממשלה חושב על כך בדיוק כמוני.